תגידי, את רוצה להיות זמרת או מה? ברור שאני רוצה. ואני רוצה לשיר חומרים... אבל תקשיבי שנייה, עם כל השטויות שאת מדברת ומניירות ועניינים. הרי אם את רוצה להיות זמרת, את צריכה להקשיב לזמרות, את צריכה לראות מה הולך פה בארץ, את צריכה להיות מעורב במה שקורה. היא עצמה לא יודעת איפה היא נמצאת. איך להכיל את הבחורה הזאת, את הקפיצית הזאת? אני לא יודע איך להסביר אותה אפילו. תני לי, מי? שרית חדד, עדן בן זקן. איזה שיר של עדן אני יכולה לשיר? מה שאת רוצה. נגיד מנגינה, את מכירה? כן, אני יכולה לעשות לשיר את זה. כן? תכנסי מתי שבא לך. קצת מאוחר, יושבת לי על הספסל. אני יודעת איך בכיתי בגללך. זכרתי כל מילה, שומעת את הצעדים ליד הדלת, עומד בצד ומחכה. היא לא זמרת, היא פשוט לא זמרת. אין לי מנוחה, שירים שקטים, טוב, עוד מזכירים אותך, שנותנת תקווה. זה היה קשה. את שרה מה זה גרוע. מה? את כרגע שרה מאוד מאוד גרוע.